אני חושב שבזויים כל האנשים שמתקיפים את נועה ארגמני ומשפחתה ויתר משפחות חטופים שהצטרפו לראש הממשלה בנסיעתו לארצות הברית. זה ביזיון. לצערי הרב אני קובע, החטופים נחטפו על ידי השמאל הרדיקלי, משתמשים בחטופים כדי להפיל את הממשלה. ודבר כזה צריך לחשוב ולומר את האמת. נמאסתם. אתם לא יכולים להשתמש בחטופים כקרדום לחפור בו את הפלת הממשלה. גם המתקפה הזאת על נועה ארגמני ומשפחתה, תתביישו לכם, ולנועה ארגמני ולמשפחתה, לאביה וליתר משפחות החטופים ומשפחות השכולות שהצטרפו לראש הממשלה בנסיעתו, אני אומר לכם, תחזקנה ידיכם, אתם עושים את המעשה הנכון בשביל הצלת יתר החטופים שנמצאים בשבי החמאס. ראינו את מכתב הרבנים נגד עסקה, ושמענו את הרב סתיו, הרב של צוהר, שאומר, ממתי רבנים צריכים להתעסק בכן עסקה, לא עסקה, ניתן למערכת הביטחון להחליט. ברור שהעסקה שראש הממשלה יביא, כשהוא יביא את העסקה, זאת תהיה עסקה שהחמאס הוכרע בה. רק הלחץ הצבאי הגובר על החמאס יביא אותנו לעסקת חטופים, שבהם נוכל להחזיר את כל החטופים לארץ, וצהל יוכל להמשיך להילחם ולהכריע את החמאס עד מיטוט שלטון החמאס ומיטוט יכולותיו הצבאיות. אבל כשאתה רואה את המתקפה של ראשי מערכת הביטחון על נתניהו במחלוקות האלה, שלא את כל החטופים ולא ולצאת מציר פילדלפי ולהפסיק את המלחמה ולהגיע לעסקה כזאת, אתה אומר מה? ראשי מערכת הביטחון שהם חלשים אחרי הכישלון הגדול שלהם בשמחת תורה, הם שכחו מי מנהל את המדינה. שכחו שיש דרג מדיני ומתחתיו הדרג הצבאי, ומתחתיו הדרג הביטחוני, לכל ראשי מערכת הביטחון. אם אתם לא יכולים למלא את תפקידכם, כפי שמנחה אתכם הדרג המדיני, שימו את המפתחות ותלכו הביתה. עם ישראל יודע להתגבר על אויביו, ורק לאחר הכרעת החמאס, ורק לאחר מיטוט כל יכולותיו הצבאיות והשלטוניות, ולאחר החזרת כל החטופים, אנחנו נפסיק את המלחמה הזאת ונחזור לשקם את חבל הארץ הזה שתושביו פונו משם. אבל אם הולכים לעסקה שלא כל התנאים הרגע שאמרת, אז מה זה בעצם אומר מבחינה פוליטית? שהממשלה מתפרקת? אני חושב שכל עסקה היא מבורכת, אבל יש בה כמה תנאים. כל עסקה להחזרת חטופים מבורכת, בתנאי, בכמה תנאים. התנאי הראשון, שהצבא יוכל להמשיך להילחם עד שהוא יגמור את משימתו כפי שהוגדרה על ידי הדרג המדיני. כלומר, אם זה לא קורה, אתה אומר לא הולכים על עסקה כזאת. התנאי השני, ודאי שלא הולכים על עסקה כזאת. הצבא חייב למלא את שליחותו שאליה הוא נשלח, למוטט את שלטון החמאס, למוטט את יכולותיו הצבאיות, ולהחזיר את כל החטופים. זה התנאי השני. כל החטופים צריכים לחזור. אני לא הולך להפקיר אף חטוף שם בשבי החמאס. אז עכשיו אומרים, בעצם, אם חלק מהחטופים, זה משהו שהוא לא מקובל עליך? אם, אני אומר, התנאים שלי הם ברורים. הצבא יכול לחזור ולהשלים את משימתו הצבאית. כי בעסקה הקודמת אתם כן תמכתם והיו רק חלק מהחטופים. עובדה היא שהעסקה הקודמת גם היו אותם שאלות, תפילו את הממשלה, לא תפילו את הממשלה, הממשלה לא נפלה, הייתה עסקה טובה, הצבא חזר להילחם. היה רק חלק מהחטופים. נכון, המשיך את הלחץ שלו. רק המשך הלחץ על חמאס יביא לעסקה טובה, ועסקה שבה ישוחררו כל החטופים. אני אומר, אפשר לעשות את זה בשלבים, אבל בסופו של יום אנחנו צריכים להימצא אחר מיטוט שלטון החמאס, מיטוט יכולותיו הצבאיות והחזרת כל החטופים, החיים והמתים.